אני מחמוד מנסור, התרגומן פה של נוטריון. אני פה מתחיל את העבודה שלי במשרד החדש שלי פה באיסטנבול, בפתח, באזור פתח. אני התחלתי את העבודה שלי בתרגום, בתחום התרגום כ-15-16 שנים באיסטנבול בדרך כלל, בטורקיה. יש לי את התעודות והרישיון לתרגום עברית, ערבית ואנגלית וטורקית. אני פתחתי את החברה שלי בשם שלי, חברת מנסור לתרגום. יש לנו גם עורך דין, אם יש צורך להשתמש בעורך דין מבחינת בתי דין, מבחינת אישורים או איזה פרטים מבחינת החוק. יש לנו גם רסטורנים של כאילו מקרקעין של זריעה, מקרקעין של אדמות, מקרקעין של בתים, מקרקעין של הרבה דברים. אם מישהו מעוניין בתחום הזה, אנחנו פה נותנים כל מה שצריך מבחינת תרגום, מבחינת עבודות, מבחינת כל מה שצריך, מבחינת ידע, לכל מי שמעוניין לעשות או חושב על משהו לעשות בטורקיה. יש לו עבודות בטורקיה, תרגום טפסים, יש לו בעיות בבית הדין, הוא רוצה תרגום, הוא רוצה עורך דין, הוא רוצה משהו. אנחנו פה, זו החברה שלנו, רשמית,